סלואר בתוך הארגון שכבר ניסו לאחרונה לחסל אישים אחרים. עכשיו לפרק השני בסדרת הכתבות שלנו, מכת הכיתה לאלימות במערכת החינוך בישראל. הערב אלה המורים שמספרים על החוויות הקשות מתוך חדר הלימוד, על האלימות המילולית והפיזית שמופנית אליהם, בין אם מתלמידים או מההורים שלהם. 70% מהמורים והמורות מדווחים על אלימות פיזית או מילולית. איך אפשר לעצור את זה? הכתבה שלי על עודם. היא באה לכיוון שלי, עם היד ככה. אם את תענישי אותי, אני שוחט אותך. אמרתי לו, באתי לשמוע גם אותך, אני רוצה לדעת מה קרה. ואז הוא בעט בי, חיבקתי את הילד ורצנו לכיוון חדר מורים. הוא העיף כיסא לכיוון שלי ואמר לי, אם את תשאי אותי, אני רוצח אותך, אני רוצח את הילדים שלך. את לא תענישי אותי, את לא תתקשרי לאמא שלי. לך יד וכל בית הספר הזה לבית משוגעים, אני שונא אותך מורה. חרית כלבה, בת כלבה, אבל תעני שאני שולח לך הודעה. יא כלבה, בת כלבה, שרלילה, שרלילה, קטנה ולא מועילה. תעני, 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 תעני. כל יום אני שומעת כללה. זה כבר חלק מהאוזן שלי, כלומר אני רגילה. התרגלתי. העצוב זה שזה לא מקרה. זה לא מקרה קיצון. אנחנו לא מדברים על... זה מין שגרה. של לדבר אל הילדים בנחמדות ובנועם, וללכת בין הטיפות כדי שחס וחלילה הוא לא יתעצבן. את מפחדת מהתלמידים? אני רוצה להגיד שלא. חמש מורות מחמישה בתי ספר שונים, וזה, זה היומיום שלהם. היה לנו חוק בבית הספר, המנהלת החליטה שהילדים לא יביאו גולות לבית הספר. אני רואה ילד עם גולות, אני אומרת לו, תן לי את הגולות, אני אחזיר לך אותם בסוף היום. הוא לא רצה לתת לי. באתי להרים אותם מהרצפה, הילד בתגובה פשוט דרך לי על האצבעות. כל הציפורניים שלי דיממו. ואני באמת, למשך כמה שבועות, אני לא אכלתי לסגור את היד שלי כמו שצריך. תלמיד מאוד אלים. ובפעם הזאת, בעצם נחלצתי לעזור לתלמידה שלי. עמדתי בינו לבינה. וידעתי שאני הולכת לקבל מכות, אבל לא היה אכפת לי. וניסיתי להפריד ביניהם. והיא פשוט צרכה, אני זוכרת את הצעקות שלה ואת הרצון שלה שאני אעזור לה. הסתכלה עליי בעיניים חסרות אונים, ואני לא יודעת אם לי יש איזשהו כוח לעזור לה. מה גם שאני, בכל הזמן הזה שאני מנסה לעזור לה, אני חושבת איך אני לא נוגעת בו כדי שלא יאשימו אותי שאני הרבצתי לו. תגידו לי, תגעת את הבא? האלימות נמצאת בכל בתי הספר, בכל מקום בארץ, ללא הבדל מגזר, ללא הבדל מקום מבוסס או מקום פחות מבוסס או מרכז או צפון או פריפריה, ממש לא. וצריך לטפל בזה בשיח חומרה. לפני שלושה חודשים ערכה הסתדרות המורים סקר בקרב כ-8,000 עובדי הוראה. 70% מהם הודו שהותקפו מילולית או פיזית על ידי תלמידים. כמעט כל מורה. קורה דבר כזה עם ילד. מה את יכולה לעשות? אני יכולה לכתוב לו מכתב, אני יכולה לדבר עם ההורים, לזמן הורים לשיחה, ואם הוא עושה בעיות בכיתה, אז אסור לי להוציא מהכיתה. גם זה שהוא צועק ומקלל, וגם אני רוצה להשעות, אני צריכה אישור של המנהלת. כי זה עוזר ההשעיה? לא. הרבה הורים פשוט כנראה מפחדים להתמודד עם הילדים שלהם, עם איך שהילדים יגיבו. אז בעצם בזמן של השעיה בבית, אני שמעתי על מקרים שאפילו קונים להם מתנות כדי להרגיע אותם. יש עוד אופציה של לתת השעיה בית ספרית. הילד הולך לכיתה אחרת, למשל אם הוא בוו 2, אז הוא הולך לוו 1 ועושה עבודה. אבל מה שקורה בפועל, הוא מפריע למורה שנמצאת בבב אחת.
אז לא עשינו פה שום דבר. מה קרה לילד שדרך לך לאצבעות? אני אגיד לך מה קרה. יום למחרת הוא היה בהשעיה בית ספרית, וכתב לי מכתב התנצלות. וזהו. זהו. היום המודעות היא לא מספיק גבוהה, הכלים שיש למורים לא מספיק גבוהים, ואני חושבת שאנחנו בהחלט יכולים להיכנס עם הכשרות יותר מוצלחות לתוך הכשרות המורים, לתוך חדרי המורים, כדי לתת למורים תחושת שיש להם מה לעשות עם זה ושהם לא לבד במערכה. לא מכבדת. עבידה קשה. כאילו, ברגע שהמורה נכנס לכיתה, זה התלמידים לא ישר כאילו שותקים, מכבדים את המורה 100%. זה כאילו, כן ינסו להפריע וכן ינסו כזה לא להקשיב ולגרום לכך שהשיעור בעצם לא יתקיים. כאילו, זו המטרה. גם המורה, לפני שהוא באמת יתחיל את השיעור, יצטרך להעיר לאיזה 5 ילדים להכניס את הטלפון, ואיפה הספרים שלך, ואיפה המחברת שלך, ולמה הטיש שלך השולחן. כמו הפסקה, זה כמו מיני הפסקה בתוך כיתה. מדברים אחד עם השני, עושים, מסתכלים בטלפונים, זה פשוט עד שהשיעור מתחיל. וגם במהלך השיעור, כן, יש כאלה שמפריעים, יש כאלה שלא מקשיבים, מדברים אחד עם השני. את יכולה להגיד לי מה זה הציון הזה שקיבלתי במבחן? את יכולה להגיד לי למה המבחן שלך נראה כך? כי את נתת את לא... אולי בגלל שאת נותנת שאלות שלא מתאימות לחומר שלמדנו, מה את אומרת על זה? אני אומרת שהיו הרבה ילדים בכיתה שכן עשו את המבחן טוב. די, אין לי כוח אלייך. למה? כי כל הכיתה הזאת רוצה מבחן חוזר, ועכשיו אתה עשו... אבל זה לא נכון, יש לנו 70% חוזר. עכשיו אתה עושה, אני לא עוזב את הכיתה הזאת, יצאו מבחן חוזר. באוניברסיטת בר אילן בנו יחד עם משרד החינוך מרכז סימולציה, אליו מגיעים מורים ובעזרת שחקנים הם מדמים את מה שקורה בבתי הספר. כך לומדים המורים איך להתמודד גם עם הבעיה הזו של האלימות. וואי, איזה סתומה. שחר, אני לא אסכים לדבר. אני אדבר על איך שאני רוצה. סתומה. אי אפשר. שחר, אני לא מוכן שתרים עליי. לא רוצה, איך היא מדברת אליי? לא, איך היא מדברת אליי אבל? לא רוצה. מה אתה לא רוצה? לא רוצה, אתה לא דבר עליי ככה. אתה בתור מורה, ראית סיטואציות כאלה? אני חוויתי את זה בצורות כאלה ואחרות, גם ברמה של אלימות פיזית, של נגיעה, שתלמידים נוגעים וכן מרימים יד. כן, במקום שאני עובד בו, הרבה מהמורים אומרים לי, אם אתה תחזיק בשנה הראשונה, אם תצליח להחזיק מעמד בשנה הראשונה בבית ספר, אז אתה תישאר. בדרך כלל נשארים שנה, שנתיים מקסימום במקומות האלה, והם עוזבים כי הם לא מצליחים להתמודד שאר המורים. ביום ראשון כשחזרנו, אז הסתכלתי קדימה ואחורה כי פחדתי שהאימא הזאת תפתיע, כי אין לה מה להפסיד ושהיא תבוא ותתקוף אותי. כל פעם שהדלת נפתחה, אתה חושש שיבואו ויתקפו אותך ושיקרה משהו. ישנם מורים שהפכו לשק חבטות, ולא רק מידי התלמידים, אלא גם מידי ההורים שלהם. רוני היא גם מורה וגם אחראית ההסעות בבית הספר. יום אחד, כשהורידה תלמידה שהתפרעה מההסעה, היא חטפה מאימא שלה. היא התקשרה בכללות, בצרחות. מה היא אמרה לך? את הכללות אני בטח לא אגיד לך. ניבולי פה, שפת רחוב, כאילו ביבים. וגם שהיא תבוא והיא תוציא לי את העיניים. וזה הסוף שלי. ואז היא כתבה לי איזושהי הודעת טקסט. את חיה בסרט, גברת רוני, תפני למי שאת רוצה, תישארי בפינה שלך, והבת שלי תעלה בהסעות ואני אראה לך, כי אם לא, תצטרכי להחזיר אותה ספיישל. את תעשי את העבודה שלך בשקט ובכבוד לילדים. אבל זה לא נגמר בזה. העונש שנתנה רוני לתלמידה לא היה מקובל על אימא שלה. והגיעה לבית הספר. האמא באה בסערה. איפה המורה הזאת? איפה רוני הזאת? אני אראה לה מה זה, אני מסתובבת, אני אומרת, כן, מה העניין? אל תגידי לי מה העניין. והיא ממש בהסתערות לכיווני. עם היד, אני אדפוק לך סתירה, היא אומרת. ואני אמרתי לה, אל תתקרבי אליי. זה יעלה לך ביוקר, אל תתקרבי אליי. ואז היא מסתובבת, לוקחת מעל מדף איזשהו חפץ ומשליחה אותו לכיווני. הנושא הזה של האלימות כלפי עובדי הוראה הגיע עד לכנסת בחודש האחרון. הרבה מורים דיברו שם בוועדה, וגם רוני. אני הפה של המורים. רוני, שנותרה פגיעה,
ומפוחדת. אנחנו המורים מרגישים כמו בשר תותחים, ולא יכול להיות שיהיה מצב כזה. לא יכול להיות שאנחנו נרגיש ששולחים אותנו לחזית. אני לא הולכת לחזית, זאת לא מלחמה. אסור לי לגעת בו. אם אני אגע בו, יגידו שהרבצתי לו. אני נמנעת מלגעת בילדים. אני נמנעת מלהגיב להם שהם מקללים. כי אמא שלהם תתקשר אליי? כן. כן, אולי את אמרת לו משהו לא נחמד ואז הוא דיבר אלייך לא יפה. אני מרגישה שאנחנו כבר לא חשובות. התחושה שלי שמקצוע ההוראה הפך להיות למשהו שאפשר להגיד על המורים הכל. המורים לא מספיק חכמים ללמד את התלמידים שלנו, המורה הזו היא טיפשה, המורה הזו היא... מרשים לעצמם, כאילו הציבור מרשה לעצמו להגיד הכל על המורים. כל המורים שפגשנו דיברו איתנו על תחושת השליחות, על אהבת ילדים, על הרצון לעסוק במקצוע מכובד. אבל בשטח הם כבר מרגישים את הייאוש. הרבה פעמים אני שואלת את עצמי, למה אני צריכה את זה? למה? זה משפיע עליי באופן אישי, זה משפיע על החיים האישיים שלי, אני לא מתפקדת. אני, את ההחלטות שלי עשיתי, אני לא רוצה להמשיך להיות מורה. אני רוצה שקט. נטפל בעניין הזה בדחיפות ונאמר תודה רבה ליעל אודם, כתבתנו שהעלתה את זה לסדר היום. אנחנו עכשיו נצא להפסקה האחרונה לערב ומיד אחריה בין היתר העניין הזה. סטטיק ובן אל בדרך לארצות הברית, חותמים על חזה ענק עם חברים.